מהבית, גיל 10, את כל האחים. קיבלתי גם מכות ליד כולם בבית ספר. מכות רצח. שמונה הלכו לו פייס, שמונה נראה לו פסיכופת, זה עובדתי. אמר להם מדוק, כתוב, בגיל 6, אני יכול לקרוא לו מהבית שהוא לא הולך בדרך תורה. מבחינתי הוא לא הבן שלי. הוא לא הבן שלי, אני לא מכיר. העיף אותי מהבית בגיל 8. תסתכל בפעמון, אני רואה את זה, הוא יורד מהבום. עושים לי רק סמיכה, איך אני מסוגל שום מסוגל. תגיד לי רק אני. שונאים מאוד, אני אומר לך. למדתי את כל זה מרחוב, חיים אבא שלו למד חינוך, אף שלו למד חינוך. לא תגמור את שנתך רשע מרושע. המרכז לנפגעי כתות הוא זה שחשף את הכת של גואל רצון. במהלך שנת 2017 התחיל המרכז לנפגעי כתות לאסוף עדויות ראשונות על קהילתו של אמנון יצחק מחסידים שפרשו מהקהילה. עד שבשנת 2018 התקבלה למרכז תמונה רחבה ומזעזעת. בדוח שהוגש לבית המשפט מתארים הפורשים מן הקהילה של אמנון יצחק כיצד חברי הקהילה צריכים לעבוד במשך שעות רבות בעבודות אותם הורה להם אמנון יצחק לבצע, בין עבודות לשיפוץ ביתו או בין לצורך קהילתו הסגורה. הרבה פעמים דברים אלה נעשו בתת תנאים ובהזנחת הגוף. אני רוצה לבקש מהרב סליחה לקח שהוצאתי דיבה על הרב ואני מתחרט על כך. זה חמור מאוד. איך יכול להיות שעשית לי כזה דבר? מה אתה מתכוון לעשות בתיקון לדבר? מה שהרב יגיד. משתדל מאוד להוכיח את אלה שמספרים לשון הרע. זה לא מספיק, לא. תחשוב על משהו יותר ציפי. גם יצאו 40 יום. עכשיו התחלת לדבר. הבן לרב אני רוצה לבכות, אבל אני רואה אותך אי אפשר שלא לשמוע. חבל שאתה לא בוכה. שאשתי מכניסה אותי לתוך הקהילה, ובמשך הזמן אני נצבט לתוך הקהילה, והיא לאט לאט מתנתקת במדינה שיש דברים לא מוסדרים פה. זאת אומרת שמה שקרה בזמן הזה מתנתק מאשתי, יש בלגן בבית, למה אתה כל הזמן שם, איפה, מה אתה לא אומר עם הילדים, וכל הזמן אני רק שם עם המוח שלי שם, ועוזר שם ולא עוזר בבית. מתקשר אליי, יונתן שרודר, ואומר לי שאמנון יצחק עכשיו הודיע הודעה שצריך להביא הוראות 30 הוראות קבע תוך 30 יום. מאותו יום שאני אומר לך 30 יום יש לך להביא 30 הוראות קבע אם אתה רוצה להמשיך להתפלל פה ולבוא לפה. יש משהו אחר, אתה יכול להשלים בעצמך. אתה תתחייב לנו שאתה נותן עוד כמה נשאר לך, אתה צריך להביא 15,000, נכון? ואת ה-3,000 נשאר לך 12, תביא את ה-12, כל חודש תביא 1,000, 12 תשלומים, עד סוף 2018 תסיים עם זה, אתה מתפלל פה. אני מה ניגש עם זה עם אשתי, היא מתחילה להתפחלט, זאת אומרת, מה זה הדבר הזה, הלכת להתפלל, ללמוד תורה, אומרים לך להביא כסף, מה זה קשור אחד לשני, צ'קים חוזרים לי, רוצים לרדוף אותי מכל הכיוונים, אני לא יודע מאיפה להתחיל את החודש, בלגן שלם. אחרי חודש וחצי ניגש אליי בחור בשם אברהם אילן. אחרי תקשיב טוב, אמנון יצחק ביקש ממני להגיד לך שעכשיו אתה צריך להביא תבלינים. מה זה תבלינים? אתה הולך בורר תבלינים בבית, אני מביא לך את הספורה ותגמור לנו. אתה צריך להביא 400 גרם ביום. אני מגיע מהעבודה, עייף גמור. עכשיו אני לא, קשה לי לבדוק. אני יושב, אני ואשתי, לילה שלם. משתעל, צריבות בעיניים, הילדים צריבות בעיניים, משתעלים, כל הבית הפוך, אשתי, דמעות, בוכה, אני אומר לך, שיעולים, אתה יודע מה זה שיעולים אחי? בסדר, אני אומר לך, לקחתי גליל של, 2 גלילים של נייר טואלט, אני מפרק שם. ואני עובד, בכוח, כי אם לא יהיה לי פה להתפלל, מה אני אעשה, אתה מבין? ואני בוכה, ואני כאילו בקטע של, בצער. וואי, אני לא אספיק, מה יקרה?